יש הרוגים בכניסה לגיבוש, איפה אתם? מישהו מהצבא צריך להגיע הנה עכשיו. אנחנו פה עם מלא טרוריסטים פה שיורים בכל הכיוונים. כדאי כהן תנועה, אין לי שלושה חבר'ה מכדאי כהן כבר פצועים, אני לא יודעת שפה אריק, תגיעו הנה בבקשה עכשיו. איפה צבע אדום? אני לא שומע צבע אדום, אני שומעת פסטה בהפסקה. כל הזה צבע אדום. רק שאף אחד לא יצא, אני צריכה שאחד האוכל יסתגר. את צריכה שכולם יהיו בממ"ד. אני כתבתי. היי גל. רחלי, אני ראיתי פה, יכול להיות שראיתי פה מחבלים לוקחים באופנוע חמאסניקים. מה ראית? M16, עוברים פה על הגדר ליד הקיבוץ חמאסניקים. נראה לך מה אתה עושה צחוק? אני נשבע לך ברצינות. טוב, אני מדברת עם אריק, אני אשאל אותו. אריק, גל אומר שהוא ראה פה שני חבר'ה על אופנוע מחוץ לבארי, בינינו לבין הגדר, עם סרט על הראש ועם 16, הוא אומר חמאסניקים, נשמע לי לא הגיוני. הגיוני. יואו. תקפיצי כיתה, כן, זה פעולת השכר מה שהם עשו לנו. רחלי, תקפיצי כיתת כוננות. בסדר, ביי. רחלי. מקפיצה. רגע, אריק. רחלי, אין לנו איך לקחת נשק, אנחנו בנשקייה. אני לא יודעת איפה אריק, אני לא מצליחה לאתר אותו. אריק ויפגע, אין לי פה אף אחד שמטפל בדברים. אתם מנסים, אבל כולם יש לי הרוגים פה בתוך הבתים, ואין פה אף אחד. כיתת כוננות אחד נהרגים לי פה. איפה אתם? בשביל מה כל ההתכוננויות המטורפות האלה? בשביל מה? שאנחנו נהיה פה לבד שקורה משהו? תלכו למרפאה, תיקחו את הנשק של מי שנפצע. יש פצועים במרפאה. אין חיילים, שלא תצא מהממ"ד, שתישאר בתוך הממ"ד. אין חיילים? אין חיילים, זה מחבלים בתוך הקיבוץ. שלא ידבר איתו ושיחזור חזרה וייכנס לממ"ד. סתיו, אני לא יכולה לדבר, יש לי פה פצועים והרוגים בתוך הקיבוץ. בבקשה. אז תגידי להם, תתעשתי רגע ותגידי להם מה לעשות. להיכנס לממ"ד ולנעול את הממ"ד, לא לדבר עם אנשים. עכשיו חיילים לבארי, עכשיו.
הם הולכים לבית, הצבא הולך לבית. יש שם פשוט מלחמה באזור האחר, והם מתקשים להגיע, הם יגיעו אליהם תכף. אני כבר שעתיים על זה. הם יגיעו אליהם. הם יוציאו אותם.